טוב, שלום לכולם. אנחנו שבוע הבא כבר השיעור יהיה בדומה כניסת ראש השנה. אז רוצה לעסוק בזה נושא חשוב לעבודת ראש השנה. אבל הקדמות צרות ככה, כמה, כבר שאני נפגש עוד כמה דברים נחמדים מבעל ספר סירות התחזקות. יש חוברת צהובה, מי שמכיר, יפה לעבודת ימים הנוראים. שהוא כותב שם יסוד חזק מאוד, שהרבה פעמים באדם, אם היה ראש שנה חזק או לא היה חזק, ומה זה תלוי? אם הוא בכה, או שהוא מתלהב, הוא מתרגש, אם היה משהו בפועל, ואם היה סתם רגיל, אדם מרגיש שלא היה ראש שנה חזק. הרבה פעמים אנשים מחכים לדבר החזק, כל אחד החזק שלו, יש אחד שרוקד ונקד במזבח הוא אוהב, אחד נתנה תוקף הוא אוהב, כל אחד הדברים שהוא אוהב, והוא אומר, לא זה עיקר ראש השנה. עיקר ראש השנה זה להתנהג כמובן עם מתיקות, לא לאכול תפוח מתוק בדבש, אלא להתנהג עם מתיקות אחד לשני. כמו שפעם אצל הרבי מקוצק, היו, כל אחד מביא את האוכל שלו לראש השנה, ואחד לא היה לו, היה אני, היה לו רק שקית עם אגוזים. אתם יודעים שיש מנהג לא לאכול אגוזים בראש השנה, למה? אגוז גימטריה ח'. בקיצור, אז הוא, לא היה לו רק אגוזים, בסדר, זה מנהג, זה לא איסור. אז הוא יש לו שקית, הוא מדי פעם מגניב איזה אגוז תוך כדי הסעודה, פתאום מישהו התחיל לצעוק עליו על השולחן של הרבי, אתה מזכיר חטאים, אגוז גימטריה ח'. הקוצקר אומר להוא שצעק עליו, אומר לו תודה, גם ח' זה גימטריה ח', ואגוז זה לא בדיוק גימטריה ח', זה חסר, זה בדל של אחד ביניהם, עם הכולל ח' זה בדיוק גימטריה ח'. לפעמים יש כל מיני עניינים שאנשים מחמירים בהם יותר מאשר עיקרי הדברים. לפעמים העבודה שלך באמצע התפילה זה ללכת לשירותים עכשיו, למרות שזה קטע שאתה מה זה אוהב, אבל קדוש ברוך הוא מעדיף שתלך שירותים אם אתה צריך, וככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. בעיקר המשימה היא בדברים הלא צפויים. מקובל להגיד שאדם עושים תקיעות גם במעומד וגם מיושב, היום תמיד עומדים בתקיעות, אבל בעיקרון התקיעות שלפני מוסף, נכון, זה נקרא תקיעות מיושב, ואחר כך יש בעמידה. למה תוקעים פה גם שם גם שם? אומרת הגמרא, כדי לבלבל את השטן. מה, הוא לא היה שנה שעברה, הוא לא יודע שעושים פעמיים. מפה רואים שכל שנה יש שטן חדש. כל שנה כתוב בשלל לך ניסיונות אחרים. וכבר להמליך אותו בכל מיני סיטואציות. לפעמים זה לא דווקא מה שאתה חושב שתהיה המלאכה שלך. לפעמים יש כאלה שבשבילם עם מי שעושה מנגינה שהם לא אוהבים, כאילו זרקו אותם לתאום. ויש אחד שפתאום שלך לידך ולפעלל באיזה מקום שם וזדהיך בתפילה, אתה שומע איזה זקן, אתה סמך כל הזמן ב-18 כזה שאוכל לך את הראש, או כל מיני דברים קטנים, אוכל שצא לך פה זאת לידך כזה, שהוא כל מן מרגיש שהוא רוצה שתראה שהוא יותר צדיק ממך, כל אחד עם הניסיונות שלו. מספרים שלו לוי צמבודית שפעם אחת לא הגיע לליל יום כיפור, חיכו לא חיכו, סיפור מפורסם, ואחר כך התברר שהוא הלך לטפל באיזה תינוק, הוא שמע איזה בכי של תינוק שאם יש לו אחר לכל נדרה והוא טיפל בו. עכשיו גם לי פעם היה סיפור כזה, בדרך לכל נדרה אני בא לצאת לתפילה, בדיוק איזה אישה אחת מהם רוצה ללכת לבית כנסת, איך שהיא באה לצאת, התינוק שעשה בטיטול, אתה צריכה להחליף לו, מחליפה לו בטעם הילדה יותר גדולה קצת, עושה את המפה, הפילה את כל הקורנפלקס על הרצפה, והיא ראתה שהיא לא מספיקה לסדק, או מאחרת התפילה, ואני עזרתי לה. זה היה אשתי אבל. זה נשמע פחות חזק מאשר ללכת אחרי הכל לבית חרב בשלג ברוסיה, נכון? תמיד נראה לנו הדברים היותר... אבל להנמיך את השם זה בדברים מאוד מאוד קטנים לפעמים. אבל נזכה לעבור את היום הזה, להנמיך כמו שצריך. ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם, עד בואנו שמה, כמו שמשה אומר לפרו. מה תהיה עבודה שלנו? יהודי פתאום לא מרגיש טוב בראש השנה, יהודי שפתאום כל מיני... בא אליך מישהו, לא יודע, יש פה איזה מישהו בבידור, רוצה לעשות לו מניין. מה אתם אומרים, מי מתנדב? שם אחד באיזה בא, רוצה שיהיה לו מניין בראש השנה. ככה, 10 חבר'ה עושים מניין, מה אתם אומרים? לא יודע, שאלה. יש דברים שבאמת צריך לדון בהם, אבל... יש הרבה סוגי המלאכות בעולם, לא דווקא מה שאתה חושב שיהיה המלאכה שלך, לפעמים השם מזמן לנו כל מיני ניסיונות, לא מהסוג שרשמנו בראש השנה, לא עלינו קורה, לפעמים מישהו, לא יודע, מישהו שעבר את הרגל, מפנים אותו לבית חולים. והוא נוסע איתו לראש השנה, יומיים יהיה תקוע באיזה... יש דברים שיש הרבה סוגי המלאכה, והלוואי שנזכה לעבור את זה. כמו שצריך, אבל שלא יהיה לנו דברים מסובכים מדי. אבל זה יכול להיות גם בדברים מאוד פשוטים, לזכור שאנחנו עוסקים להמליך את הקדוש ברוך הוא. טוב, אז אחרי ההקדמה הזאת, אני רוצה לדבר על איזה עבודה מיוחדת של ראש השנה. הגמרא מספרת בראש השנה שנפקדו הקרות, בראש השנה נפקדה שרה, רחל, חנה.
ראש הנה צייסת בבית האסורים. לפי הזור נראה שגם האישה השונמית נפקדה בראש השנה. וכל אחד מאיתנו רוצה להיפקד בראש השנה. כל אחד, מה הכוונה לא להיות עקר? אדם רוצה שיש שנה שמביאה פירות מתוקים, התורה היא אלה נדחה יהיה עץ החיים, שיהיה פעשה פירות מתוקים. הראש השנה יהיה יעיל, אני לא מדבר שיהיה רווחי, שנרוויח דברים לעצמנו, אלא שיש שנה כזאת שיגזרו אותך, שנה שתפרח ותצמח ותגדל. איך עושים ראש השנה טוב? נעבור על כל אלה שנפקדו בראש השנה. ראש השנה נפקדה, דרך הראש השנה פתאום המזגן לא עובד. כל מיני, כל מיני... יפה. 24. ברוך השם. אז אנחנו רוצים לעשות ראש השנה טוב. ראש השנה שיעשה פירות מתוקים. נעבור על אלה שנפקדו בראש השנה. וננסה לראות בהם איזה מכנה משותף בכל האנשים האלה. מהלך יפה מאוד, מהלך של אשתי, שישאר לכם כוח להקשיב לשיעור הזה. לפני כמה שנים שמעתי משתי את המהלך הזה, קצת שיפצתי אותו, אמרתי ככה פוקדים עקרות בראש השנה. ניגשתי לשני יהודים, פה באלון מורה, שחיכו הרבה שנים לילדים, אמרתי להם, תשמעו, זאת עבודת ראש השנה שלכם. בואו נסביר מה אמרתי להם לעשות. זה המלאכה של ראש השנה. ואז כל אחד עם איזה משתך, זה העבודה שלכם. כעבור שנה כמובן, זוג אחד תאומים, גר פה לא רחוק מהישיבה, וזוג אחד בודד. אני התלהבתי מהעסק, אמרתי, וואלה, זה עובד. שנה אחר כך התקשרתי לאנשים שעבור, הזמנתי אנשים אליי הביתה. נסעתי לאנשים ללמוד איתם. זה לא עבד כמובן על אף אחד. אומרת, נבין גם למה. בשנה שתחלת לגזור קופונים על זה, שאולי יום אחד תהיה בבא שעושה מופנים, הכל הלך, כשיש איזה גאווה בתוך איזה מתערבב, הכל הלך לפח. כמו אתם רואים את הכותרת, לצאת מעצמנו. שלם אדם דואג לעצמו, הוא דואג לכבוד השמיים בעולם, למלכת השם בעולם. וכשמתחיל משהו אישי, אז אם אלה אתה עוצר את השפע, אתה פחות ממליך. אז בואו נתחיל. שרה, רחל, חנה, יוסף מת אסורים ואישה השולמית, לפי הסדר הכרונולוגי. ראש השנה נפקדה שרה. אומרת הגמרא בבא קמא, כולם מכירים למשפט. כל המתפלל על חברו, לא נכון. כל המתפלל על חברו, והוא צריך לאותו הדבר, הוא נענה תחילה. אתם מבינים פשט כמו שאמרתם, פרח עבר הוא נענה תחילה. אז איך הבנת אם פרח עבר הוא צריך לאותו הדבר? מכאן הוא צריך לאותו הדבר? הוא צריך? מה זה את אותו הדבר? את אותה הישועה, כמו הוא צריך רפואה ואני צריך רפואה, אני אתפלל עליו ואז אני אענה תחילה. אתם מריחים את הריח המסריח של האגואיסטיות שמהר מאוד נובע המשפט הזה? שאתה מתפלל לחברו בשביל לענות תחילה, זה קומבינה. אז בא אליהם מוסר אמרו יפה, מתפלל לחברו הוא נענה תחילה, מי זה הוא? חברו, כי זו תפילה בלי נגיעה אישית. אבל זה לא הפשט בגמרא, כמו שנראה, בגמרא הפשט שם, הוא נענה תחילה. בוא נקרא את הגמרא בבא קמא. אמר לרבא לרבא ברמרי, מנה מילתא, מה המקור למה שאמרו רבנן, כל המבקש החיים על חברו והוא צריך לאותו הדבר, הוא נענה תחילה. הוא אמר לו, מי איוב? אמר לו, אני לומד זה במקום אחר, נדלג עליו, מי אברהם ושרה. והתפלל אברהם אל אלוקים הרפא אלוקים את אבימלך ואת אשתו ועמותיו. נכון, אבימלך לוקח את שרה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאבימלך, לא הסתבכת עם אדם הנכון, תחזיר אותה ותגיד לו שיתפלל עליך. למה, מה הקדוש ברוך הוא עשה לבית אבימלך? כתוב, נגיע אותם נגעים גדולים, לא יכלו להוליד, נהיו עקרים גם הגברים וגם הנשים בבית אבימלך. אברהם ושרה התפללו עליהם, מיד אחר כך כתוב, מה שנקרא ביום הראשון של ראש השנה, והשם פקד את שרה כאשר אמר. הם התפללו על אבימלך וביתו, והם נענו תחילה. אז הפשט הוא כמו שהבנתם מההתחלה, נכון? תלל חברו, נענה תחילה. אברהם צריך ילדים. אני לא תחילה, קודם. אפשר לעשות שבצפת קודם הילדים, אפשר. האבות של... או, אז חז"ל דורשים כנראה... שם הישועה הייתה קודם להם, ואז... אתם צודקים, בפשט הפסוקים כשם ריפא אותם, אבל חז"ל אומר כן, השם בקד יצחק כאשר אמר, כאשר אמר אברהם אל אבימלך. כלומר, כאשר אמר, בשכר שהוא אמר, גם הוא נענה... אפשר להגיד, לא דווקא תחילה, דווקא בסדר, אלא תלל חברו, הוא נענה. לא יודע איך להסביר את זה בדיוק. מה הכתובת של הישועה? כלומר, הישועה מגיעה מזה שהוא התפלל על חברו. אז זה עושה חלק הקדוש ברוך הוא גם לבכות אותך תחילה. אפשר להגיד שבילד זה לא תפעה שהם הולידו, ואחר כך אחרי עוד 9 חודשים... או שחזל ידעו ברוח קודשם, שבסוף זה היה לפני קצת. שרה היה לפקדה ראשונה. אומר שיחה בונים שיסחה, לא הבנו כלום. נסביר את זה בשפה שלי קודם. מה זה המבקש החיים על חברו והוא צריך לאותו הדבר? אני, נגיד לחפש חבותה, לא מצאתי חבותה סוד הבוקר, אחד החבר'ה לא מרגיש טוב, נסע הביתה. בינתיים לומד עם החבותה שלו. ואז הולך לנו דבש ביחד.
אתה אומר, אינשאללה, הוא יצא חיובי עכשיו, יש לך עד סוף הזמן חברותה. אני מבקש שהחיים לחברו, והוא צריך לאותו הדבר, הוא צריך את הצרה של חבר שלו. כלומר, אני עושה מנכ״ל של החברה. עכשיו מנכ״ל, יש לו כאבי ראש כמה ימים, הלך לבדיקות מקיפות. אתה אומר, אינשאללה, יהיה לו סרטן, צריך קידום בחיים, נכון? אתה לא יכול להיתקע. יכול להיות איזה צרה של חבר שלך, שיהיה ישועה שלך. מי שמבקש שהחיים לחבר שלו, למרות שהוא יאכל אותה מהתפילה של עצמו, זה תפילה שהוא יענה תחילה. מה הסיפור אברהם ואבימלך? אברהם ושרה אין להם עשרות שנים ילדים? אבימלך לקח את שרה, מה קרה מיד? שרה בהיריון. מישהו לא הבין? תראו, כל היצעני הדור אמרו, כנראה זה ילד של אבימלך. עד שלא, הקדוש ברוך הוא עשה שיצחק יהיה מאוד דומה לאברהם אבינו, שהקלסטרון בנים שלו יהיה דומה לאברהם, כתוב, כל היצעני הדור צחקו עליהם. לאברהם ושרה יש את האינטרס האישי הכי גדול בעולם, שבית אבימלך יישארו עקרים. שיהיה ברור שהם לא מולדים ילדים. שיהיה ברור שזה מאברהם, ואחר כך תשחרר אותם. אבל אברהם ושרה מתפעלים עליהם למרות שהם יאכלו אותם מזה. זה תפילה אמיתית, שאתה לא דואג לעצמך, אלא למה אתה דואג? להמלכת השם בעולם. מה זה המלכת השם בעולם? הקדוש ברוך הוא שורש הטוב? כל עוד יש צרות בעולם ורוע בעולם, זה אומר שמלכות השם לא מופיעה פה בעולם. שהעולם לא נראה עולם אלוקי. אלוקים הוא רוצה להטיב, אמור את העולם טוב. אם יש אנשים באיזושהי צרה, אז המלכת השם בעולם לא מושלמת. אז שרה ואברהם יצאו מעצמם, הם לא דאגו לעצמם, דאגו למלכת השם. הם אלה, נפקדו בראש שנה. עוד נסביר למה זה מה קשה לראש השנה. מי שרוצה לקרוא את זה בפנים, אחר כך אין לי כוח לקרוא. בואו נדאג ישר לרחל. ותהי רחל כי לא ילדה, נכון? לאה מולידה כמה ילדים, רחל לא יולדת, ותקנה רחל באחותה. ותאמר ליעקב, אבא לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ויחרף יעקב ורחל, ואומר לה, תחת אלוקים, אנוכי? במקום לדאוג לאלוקים, את דואגת לאנוכי שלך? שמנה ממך פרי באתן, לך יש בעיה, לי אין בעיה. אני מולד ילדים, לך יש כאן איזה חיסרון. במקום לדאוג להוליד השבטים, את דואגת שזה דווקא ממך? מה אומרת לו מיד? אז בוא על בילה שפחתי. אז אולי בעלי אנוכי ממנה, אז נכון, זה לא ידרכי. תחשבו, מה יקרה? ואני חושב שזה הולך לקרות מהר מאוד אולי. שאני אקלוט, שזה הרפתקה מעניינת עוד ישיבה, אבל יש כאלה אמיתיים יותר, שזה יותר מתאים שהוא ראשי ישיבה, שאדם יקלוט שיש מישהו יעשה את התפקיד יותר טוב ממנו. אתם יודעים מה זה לפטר על משהו? אתה עושה משהו מאוד חשוב, מאוד אידיאליסטי אולי, ואתה קולט יש בן אדם, שאם הוא יעשה את זה, יצא הרבה יותר טוב ממני. יכול להיות קומונר שיהיה יותר טוב ממני. אתם יודעים מה זה לוותר על... אתה רוצה לזה ממך, אתה אומר, טוב, אז שלא יהיה ממני. אומר רמי השילוח, זה לולא שהוא היה כותב ככה, אם לא היינו מזים להגיד זה. גם חז"ל קצת ביקרו את יעקב אבינו על זה שהוא כעס. ויחרף יעקב ורחל, מי זוכר את לשון חז"ל? איך חז"ל אומרים על יעקב? כך עונים את המעיקות. אה, אישה קרה, בוכה לך, מה אתה צועק עליה? אבל אומר רמי השילוח, דברים זעזים. בוא נקרא אותו בפנים, שזה יהיה עליו, לא עליי. כי בטח אימנו, במה השילוח ויצא, בטח אימנו רחל כמה תפילות, כמה בקשות ביקשה שיושיע לה השם. למה זה לא הועילה? ומפני זה לא הועילה. לפי שנאמר ותקנה רחל באחותה. פשט הפסוק, אומנם רש"י אומר ותקנה רחל באחותה, אומר רש"י גינה במעשיה הטובים. אמרה כנראה היא צדקת, כנראה לא צדקת, לכן אין לי ילדים. הפשט, זה נשמע קצת, קינה... קינה נמוכה, קינה אמיתית. כשתראו איך אומר בעדינות, וצריכה קינה להתברר. לא היה ברור, האם זה קינת סופרים לשם שמיים, או קינה באלמה, כפי דרך הטבע, חס וחלילה. יעקב אומר לרחל, משהו בקינה לא ברור לי. אבל כן, לפי שרחל הוא צריכה להתברר מידת הקינה, קודם שנתבררה בזאת לא הועילה שום תפילה וכל יגיעתה. כשביקשה מיעקב אבינו שתתפלל, הוא כעס עליה. למה? הכי טוב, יש לך צרה, תן לך צדיק, תתפלל עליך, למה לא? ככה הקשה הרמב"ן. לא, יעקב אומר, אני לא אתפלל עליך, זה לא יעזור התפילות. כי עדיין יש לך איזו קינה נמוכה, או לפחות ספק, נשמע אולי יש לך קינה נמוכה, צריכה לברר את הקינה. ואז הוא מסביר. איך התבררה הקינה? שהכניסה צרתה לביתה, נכון? שאמרה אז שזה יהיה מבילה. אני לא דואגת שזה יהיה ממני, דואגת להוליד את השבטים, את עם ישראל, לכבוד שמיים אני דואגת בעולם. יהיה מאלף, אפשר לפקוד אותה. הוא אומר דבר מזעזע. יגעת ולא מצאת, אל תאמין. אל תאמין שמה. מה אתם אומרים? יגעת ולא מצאת? אז אל תאמין שמה? שלא מצאת. שיגעת. שתי שיטות. או אל תאמין שיגעת. אם היית מתייגע באמת, אם לא הצלחת כנראה לא רצית באמת. מי רוצה לכעוס עליו? מעניין אנשים שיגעו באמת ולא...
מה נקרא שרצו מאוד ולא עבד? הוא אומר, יגעת ולא מצאת, אל תאמין שלא מצאת, אלא מה הגיעה בעצמה פועל לדברים בעולם, עצם העמל, גם אתה לא רואה מה יצא מהסדר בוקר שלך, כמו שרבי נחמן אמר משל יפה. אולי המציאה משהו אחר, מה שאתה חשבת שתהיה. או, והמציאה תהיה בדברים אחרים. שום די הגיעה לא הולכת לפח כלשון הזוהר, אין רצון טוב שנאבד. רבי נחמן אמר משל יפה, אלימות תורה, שאתה לא, אנחנו לא מבינים מה זה פועל בנו. אומר, המלך אמר למישהו כך, קד, תביא מים מהבאר. עכשיו יש חור בקד. הוא הולך, כל המים משפחים בדרך. והמלך אומר, תמשיך עם הקד הזה. אני לא מבין מה הקטע, אומר, אני לא זוכר כלום, מה יוצא מזה? אז המלך אומר, קודם כל, הקד גם מתנקה מהמים. נכון, עובר בו מים, זה גם נקה אותו, את הקד. דבר שני, חלק טיפה כן מגיע, נכון? כמה טיפות כן מגיעות. דבר שלישי, יש פרחים בדרך. שגדלים מזה. אתה על התורה עובר דרכך, עם הצמיחה קצת כוחות, עוד דברים על הדרך, אתה מרוויח, כל מיני, לא תמיד אתה רואה את זה מיד. הוא אומר, רמי השילוח, פירוש שלישי. יגעת ולא מצאת, אל תאמין שיגעת. הוא אומר לך, כן, יגעתי אבל. הוא אומר, אל תאמין שיגעת במקום הנכון. כמו אדם שדופק על הקיר ולא דופק על הדלת. אומר רחל, מלא תפילות ובחיות, רק היא דפקה על הקיר. כי עד שלא תברר את הקנאה שלה, עדיין אפשר לפתוח לה. כשהיא בררה את זה, תוך שנייה נפיידה גם. רחל עכשיו, אנחנו חס חלים להתעסק עם האימהות הקדושות, להגיד שהיה לה קנאה, גם הוא כותב בזהירות. שהקנאה, אתה צריך קצת להתברר. זה תמיד מדברים על יחס הראשונים, תמיד צריך לזכור את ההבדל בפרופורציות בינינו לבינם. כמו שלפעמים אדם לומד על ל"ג בעומר, על רבי שמעון בר יוחאי, נכון, שיצא מהמערה ושרף הכל, ואז החזירו אותו למערה. הוא אומר, בהתחלה הוא היה קצת חרדי, הוא חשב שהתורה והחיים לא הולכים ביחד, ואז החזירו אותו לעוד שנה במערה להיות בני עקיבא, כמוני, תורה ועבודה, קידוש החומר, לשלב, וזה. אל תבלבלו. כמו שרבי יונתן בן עוזיאל, כל עוף שפורח מעליו היה נשרף. אומרים שהרב שלו, במדרגה עוד יותר עליונה, שעוף שפורח מעליו לא היה נשרף. גם מעליי לא נשרף אף פעם עוף. אחד. אז צריך פרופורציות, אבל לדרגתה של רחל, יש פה איזה נקודה שצריכה ברור. שרה, רחל וחנה, ההפטרה של ראש השנה. מה הסיפור לפנינה של ילדים וחנן ילדים? ואז אלקנה מנסה לנחם אותה, למה תבכי, למה לא תחלוי, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. כן, אמרתי, אפשר לא רחל. כאילו מבקרים אותה שהיא קנאה בעבודה. אני אגיד לך את האמת שהשאלה שלך היא שאלה שנוקבת ויורדת עד התהום. כשאני, אשתי ואני חיכינו עד שהמחורה שלנו נודע, חיכינו 4 שנים. אני אוהב לספר את זה הרבה בשיעורים, למה? כי אני רוצה שבוא לדבר איתי אחר כך. שזה תמיד הנושא של מי שתחתן שנתיים אחריך, כבר יש לו ילדים ואתה תקוע. עכשיו, מה זה? אתה לבוא לברית, זה פשוט או לא פשוט? עכשיו, זה אומר שאתה מקנה? מה הקשה מקנה? אני גם רוצה, מה הקשה? לפעמים האנשים האלה מרגישים לא מספיק שיש לי איזה קושי, או עוד גם כאילו אני מרגיש, אוכל, המצפון אוכל אותי כל הזמן, שאני לא לשם שמיים, שאני לא, יש לי איזה קינה. עכשיו, ברור שיש גם איזה משהו טבעי, שאישה רוצה ילדים. אבל כנראה למדרגתה של רחל, זה לא שהיא רצתה את הילדים של לאה, היא רצתה גם ילדים, זה לא קינה רע. אבל לפעמים, עצם המשפט, אבא לי בנים ועם עין מתה אנוכי. מה, אין חיים חוץ מילדים? רבי מלובביץ', רב צבי יהודה, חזון איש, לא על מילדים. רב אורן ססון, 18 שנה חיכה, תראו איזה ספרייה הוא בנה מה-18 שנים האלה. רבנית עידית יצקוביץ', מי ששמע עליה, שנשאת אחד מגדולות הדור, באמונה, חיכתה המון שנים. תמיד היא אומרת, היא מלמדת וכולם מתפלאים, איך האישה יש לה כזה ידע מטורף. אומרת, אל תהיו כמוני. אומרת, לבנות, אל תהיו כמוני. יש את דברים לעשות בעולם. בדיוק פגשתי לפני את הרב ראובן, לפני אחי וראי ואהובי, לפני שבועיים שם באוטו, פצפטנו ליד האוטו, אני רואה שני כיסאות בטיחות באוטו, לנער הזה התפללנו, זה כיף לראות את הכיסאות שם מאחור. אז יש עוד דברים, כאילו מה, אין חיים חוץ מזה, יש הרבה דברים לעשות בעולם. וכאילו זה שמות רק ילדים זה משהו, כאילו זה הכל. ואז זה נראה כאילו שאר הדברים לא פחות, זה הקינה מול אחותה, שלאחותה יש ולהן, אז זה אבל עדיין, קשה להתעסק עם המדרגות האלה. למה להגיד זה קינה? אבל התורה אומרת, ותקנאי רחל באחותה. עד כדי כך שרש"י ברח רחוק, נכון? רש"י אומר, קינה, היא אמרה, אם הייתי צדקת כמוהו, גם לי היה ילדים. כנראה אני לא מספיק צדיקה, זה קינה מעשה הטובים. זה הפשט? כתוב, תקנאי רחל, ואתה אומר, אבא לי בנים, ואמא לי בית אנוכי. פשט הפסוק, היא קינה בבנים, לא?
או אבא לי בנים, לפי רש"י צריך להסביר, אבא לי בנים, תעשה לי דרך תיקון, איך אני יכול להיות יותר צדק, כדי שאני גם מזכה לבנים, זה כבר קצת רחוק מהפשט. בוא נמשיך אבל. אז שרה רחל וחנה. חנה, אין לה ילדים. ואז לקנה אומר למשפט, אנוכי טוב לך מעשרה בנים. אפשר להגיד, אנוכי השם אלוקי, טוב לך מעשרה בנים. אבל הוא מנחם אותה. הנה, אני יותר אוהב אותך. ואז מה היא עושה? היא מרת נפש, סוג י' ותתפלל על השם ובכות יבכה. מה זה תתפלל על השם? תתפלל אל השם. פתאום תתפלל על השם. כלומר, קראו לה פשט אפילו. הוא אומר, יש, היא מתפללת על השם. תוכיחו לי שלא מתפללת על עצמה. שהיא לילד. היא באמת נותנת את זה. היא אומרת, אני נותנת אותו להשם, לא לוקחת אותו. כל ימיו הוא שאול להשם. איך היא מתפללת? ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, תברור תראה בעוני אמתך, וזכרתני ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, תטיב לאדוני כל ימי חייו, מורה לא יעלה על ראשו. קודם כל, השם צבאות, זה הפעם הראשונה בתנ"ך שיש את המושג הזה, שזה אחד מהשמות, שמות הקודש. שם שלו נמחק, שמישהי המציא אותו בעולם, נכון? מאוחר קצת, נכון? אחרי האבות, אחרי ה... פתאום חנה, אם היא מחדשת שם לקדוש ברוך הוא. מה השם? יש לך צבא. יש לך המון צבאות בעולם. זה השם של הקדוש ברוך הוא. מלשון צבא. מה הכוונה? יש פה, עשית, כמו שהגמרא אומרת, בראת בעולם הרבה צבאות בעולם. אתה רוצה שיהיה לך חיילים בעולם. אני רוצה להוליד לך חייל. אני רוצה להרבות כבוד שמיים בעולם. יש פה חיילת שאין לה, שאין לה תחמושת, שהנשק שלה תקול. כמו שבהמשך הגמרא אומרת. וחנה, על הפסוק, חנה מדברת על ליבה, מה זה הליבה? היא אומרת לקדוש ברוך הוא, בראת אותי עם גוף של אישה, למה להביא חיים לעולם? תן לי בן להעניק. בראת אותי עם גוף של אישה. כלומר, יש פה איזה יצירה אלוקית מתפקיד מסוים שלא עושה את התפקיד שלו. יש פה חיסרון בהופעת מלכות שמיים בעולם. תמיד כוח שלא ממומש, בדרך כלל בטוב, אם עשו לאדם, נתנו לו איזה כוח, והוא לא ממש לו דברים טובים, הוא התפרץ במקומות רעים. דוגמה יפה מאוד, שלא מזמן ראיתי בעצם פלא פלאות, נבות הכרמלי. אתם זוכרים שהרגו שאחיו רוצח אותו, הוא רוצה את הקרן שלו. למה הרגו אותו את נבות? לא למה אחיו הרשע הרג אותו, אלא למה נבות נגזר עליו מוות? יפה, כתוב שלנבות היה הכל יפה, הוא לא רצה לשיר לקדוש ברוך הוא. ונאמר, כבד את השם מהונך, אל תקרא מהונך, אלא מגרונך. או אל תקרא מהונך, אלא מכונך, ממה שהשם חנן אותך. נתנו לך כישרון, אתה לא משתמש בו. אז הורגים אותו. בגשמיות, למה הרגו אותו? מה אחיו רצה? את הכרם. הרג אותו, למי הוא נתן את הכרם? אשתו, איך קוראים לה? איזבל. אתה זוכר שאיזבל מתה, הכלבים חרסמו אותה, מה הם השאירו ממנה? כפות ידיים, כפות רגליים, למה? כי אתה משמח לה, משמחת חתן וכלה עם הידיים ורגליים, זה שנשאר. את הכוח של נבות לשמח, הרי מה תפקיד הכרם? למשל ליותם, משמח אלוקים ואנשים. חדלתי את ירושי, משמח אלוקים ואנשים. הכוח הזה הלך לסית רעך, על איזבל. לא השתמשת בו לטוב, תראו לאיפה הכוח הלך. פלא פלאות, לא? בקיצור, היא אומרת, לא, יש פה חיילת שלא מצליחה לעשות את התפקיד שלה. זה לא בשבילי, או שהיא אומרת. מהשם של טיב, אומר אל קוצ'ימוני, קוצ'ימוני נפלא, חייבים להכיר אותו. רבי ראה שם רבי שמואל, ברבי יצחק. קודם כל זה מעניין, יש מלא פעמים כאלה, דברים כאלה. שרואים שאיזה מישהו שהשם שלו, אמר רבי יונה, יונה בן עמיתי מולי רגלים היה. כל מיני כאלה דורשים על, על השם שלהם. אז רבי ראה שם רבי שמואל ברבי יצחק, בכל יום ויותר עד כל יוצאת ומפוצאת בכל העולם כולו ואומרת, עתיד צדיק אחד לעמוד ושמו שמואל. באותו דור היה זה בת קול, לא יודע, זה היה אולי נביא, אולי זה שמואל, לא יודע איך זה הגיע השמועה הזאת, שהולך להיוולד איזה שמואל אחד, שהוא יהיה המושיע של ישראל, כמו שהוא היה, ומינת המשך את שאול ודוד למלכים. כל אישה שיולדת בן, איך קוראת לו? למה? זה היה בן שלי, חוץ מאחת. שלמה קרא לו שמואל? עם השם שילדים. וכל ימיו הוא שאול להשם. האחת שלא דאגה לעצמה, זה היה בן שלה כמובן. יפה? כל מי שלא דאג לעצמו, לדאג למלכה, לכבוד שמיים בעולם, אם אין, זה היה בן שלו. וככה גמרא בברכות, מה שאמרנו לפני זה. היא מבקשת כוח לתת למלכות השם בעולם, שתופיע בשלמות. באור השנה יצא יוסף מבית האסורים. יוסף לא עשה כלום, שמו אותו בבור הכלא. ואז מוציאים אותו, פרעה אומר לו, שמעתי עליך אתה פותר חלומות. מה אומר משפט ראשון?
בלעדיי. בלעדיי, אלוקים ילד שלום פרעה. עזוב אותי בצד, לא אני פה הנושא. מה הנושא? הולך להיות רב, אנשים הולכים למות ברעב בעולם. הולך להיות רב בעולם. ועושה משהו שמבחינה עסקית, המעשה הכי מטופש שיכול להיות. הוא מגלה לפרעה את החלום, וגם אומר לו מה הפתרון ומה, איך אפשר ל... מה יצא עסקית? מה ההצעה העסקית שלי הייתה, בתור יוסף? תשמע, זה, משהו כיוונים, חשבתי כיוונים, אתה יודע איפה אני גר, כאילו, לדגר, אבל אתה... יש מה לדבר, אפשר ל... הוא ישר אומר לו, תמצא איזה איש, תמנה איזה איש, שתאספו... בשבע שלנו צבא, תאספו לה... מזל שפרו אמר, יש איש רוח אלוקים בו ומינה אותו, כי עקרונית, המשך הסיפור יכול להיות שיוסף מכלל תוך עושה לבור. מה זה יצא זה מבית האסורים? לא שהוא יצא מבית האסורים מהכלא, הוא יצא מבית האסורים של עצמו. אדם שבוי בתוך עצמו, אדם אגואיסט יוצא מבית האסורים של עצמו. זה יצא מבית האסורים. אנחנו רוצים יוסף הצדיק, ורבי נחמן כותב, להיות בראש שנה אצל הצדיקים, וצדיק הוא יוסף. ככה מיד הוא אומר. כאלה שיוצאים מבית האסורים. לא, לא למורה, זכיתם. להיות, מול יוסף שיוצא מעצמו, שעסוק במלאכת הקדוש ברוך הוא בעולם, ולא לדאוג לגזור איזה קופון על הדרך. גם כי פשוטו יצא בגלל זה, הוא יצא מבית האסורים גם. אבל איך יוצאים מבית האסורים? קודם כל יוצא מבית האסורים של עצמך. לפי הזוהר הקדוש אמרנו, גם האישה השונמית גם נפקדה בראש השנה. מה זה האישה השונמית? נכון, יש בשונם, מי יודע איפה זה שונם? מבצר שונם? נו, ידיעת הארץ. יש ליד בנימין, בין בנימין לזיכון, גן הברון, גן נדיב, שם מבצר כזה. זה לא כפי שעושים בו הרבה כזה. פרזסחן הקרקור, שלוות עולמי. בקיצור, זה שם מבצר כזה, שאומרים זה באזור ההוג, אז מתאים שאליהו היה בקרמל, נכון, זה האזור שלהם שם. בקיצור, אז זה שם אישה גדולה בשונם, ותמיד גם מתארח שם, ויאמרת לבעלה, איש אלוקים, קדוש, הוא עובר אלינו תמיד, ונעשה לה עליית קיר קטנה, ונשים לו, מה שמים לו שם? פתאה ושולחן וכזה במנורה, כל מה שהוא עובר, הוא מתארח שם. ויהי היום, אומר הזוהר הקדוש, כל פעם ויהי היום בתנ״ך, זה ראש השנה. כל ויהי היום זה ראש השנה. הוא מגיע מתארח אצלה, אומר לנערו, מי זה? אלישע. נערו של אלישע, מי זה? אלישע גחזי. זאת אומרת, שאל אותה, יש לה משהו לדבר אל המלך או אל שר הצבא? אומר, זוהר, מי זה המלך? מלך הקדוש, המלך המשפט. את צריכה איזה משהו? את צריכה איזה שאני מבקש משהו? ואת אומר? אני לא יודע, אחת השרים, המלאכים, את צריכה... ואת אומר ארבע מילים. בתוך עמי אנוכי יושב, ואת אומר, בסי רבונים, שיסחה, זאת עבודת ראש השנה. בתוך עמי אנוכי יושב. בוא נקרא את הזוהר בפנים, תראו איזה לשון יפה. רב לזר אמר, תכה זה בשעה דדין השעיה בעל, בשעה שהדין שורה בעולם, לא בא לי לאים איש, לא טוב לאדם, דדקר שמי למעלה, שיזכירו את השם שלו. כמו שהמורה אומר, למה אני מכיר את השם שלך ראשון בכיתה? אל תתבלט, מכירים אותך, שמים עליך עין. אם מזכירים את שמו, יזכירו גם את החובות שלו. יבואו להשגיח בו, מנהלן מהאישה שונמית. דאו ים היום אותו לראש השנה היה, וקודש הבריך הוא דן את העולם. לכן אמר לאלישע, יש לדבר לכם למלך, זה הקדוש ברוך הוא, שנקרא מלך, המלך הקדוש אמר לך משפט. ואתה אומר בתוך עמי אנוכי יושבת, לא באינה דיידקרוני וישגיחוני. לא רוצה שישגיחו בי, אלא בתוך עמי. תראו זה לשון יפה. מן דאי רישי בן עמו, מי שמכניס את הראש לו בתוך עם, לא ישגיחו בו. כל הכיתה ברכה תהיה עם כל הכיתה. תהיה עם כולם ביחד, אל תסבך. אל תעשה דברים לבד. אתה עם עשרי, עושה פשע ביחד עם עוד 20 אנשים. אל תהיה הראשון שיורד לכביש, ירדו 100 לכביש, תרד איתם, אבל תהיו שניים שיורדים לכביש שעצרו אותך, תהיה תמיד עם כולם. ואז מה קורה? היא לא רוצה כלום. אז גחזי אומר, אבל בן אין לה. ואז הוא נותן לה בן, ואחר כך הבן מת, ומחיה אותו. מי זה גחזי? האיש על מה הוא אחראי בעולם? על הפרטיות. המעמד הכי גדול של המלאכת השם מול הגויים כמעט בעולם. הלא הוא מעמד נאמן, טובל בירדן, מגיע לאלישע, אומר אין כמו אלוקי ישראל, הוצאת לו זהב, כסף, אלישע אומר לא יקרה לך כלום, לא רוצה כלום. אומר אין כמו אלוקי ישראל, אין כמו עבודיו הנביאים, איזה קידוש השם, שר צבא הרם. משהו מתנצל, אחר כך הוא לא, הוא כבר כופר בעבודה זרה, אתם זוכרים, ושאר הוא אומר, שמע, אני אעשה חייב להשתחוות עם המלך, אני, מה אני אעשה? כבר לא מאמין בעבודה זרה, מאמין בקדוש ברוך הוא, ובעבודיו הנביאים. הוא מתחיל ללכת, ואז גחזי רודף אחר מהמשה כמה שקלים. זה לא בשבילי, זה הנביא ביקש, לא בשבילו. הגיעו זה שניים שצריכים, זה... הוא שמנסה לגזור קופון על הדרך. השולחן הזה, הוא לא מקבל תומה.
האמת שכן, אולי, פה כלי קיבול, לא יודע, אם יופרים אותו, אני לא יודע את זה עכשיו. בכל מקרה, פשוטי קלץ לא מקבלים טומאה, עד מתי? עד שמה יקרה להם? מה יעשו איתם? זה שזה כלי, שיהיה גדרות, שיהיה בית קיבול, שאפשר להרוויח משהו. יש לך צינור, כל עוד הוא ישר הוא לא מקבל טומאה, בשנייה שזה נהיה איזה חור כזה לקבל את האבנים והצרורות, הוא מקבל טומאה. אתה מנסה לגזור קופון על הדרך, להרוויח, באותו רגע מה קורה ליחזי? את הצרת שנאמן עוברת אליו. תרגום מונקלוס, מה זה צרת? סגירו אותה, סגירו. אדם סגור בתוך עצמו, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אדם חושב לעצמו. ארבעת המצוראים, גחזי ושלושת בניו, אתם זוכרים אותם? סוף מלאכים? זה הסוף, לא? לפני הסוף. מה קורה שם? פה בשומרון, הרב הכי גדול שהיה בעולם, זה נראה. אתם זוכרים שתי נשים באות למלך, וישאלנו יום אחד את הילד שלי, את הילד שלה לא מוכנה לתת, הכביע אותו, אוכלים אחד את השני. ארבעת המצוראים אומרים להם, מקוש נמות פה ברב, בואו נלך נמות מקסימום בחר, הולכים למחנה, ורואים שהמחנה ריק. ואז מה הם עושים? קודם כל שומרים. קודם כל אוכלים, מתחילים להכביל להם לעצמם. עד שהם אומרים לעצמם, יום בשורה, והולכים לספר. אתם מקולטים איזה בצורה שחי בתוך עצמו. כתוב, חוזם לבלולין, אומר דברי הגמרא, כתוב שאין מדוד בת שתכלה פרוטה מהשוק, כמו שתכלה הפרטיות מהשוק. שהאגואיסטיות. האמת ששם גם התיאור בתנ"ך שהלכו מאוהל אחרי אוהל להחביא. אולי לקח לעצמך, לא יודע, לאכול קודם כל, ברור אתה צריך לאכול קודם כל, אבל שם התנ"ך מדגיש, כנראה לקח כמה דקות. יותר מדי דקות, כנראה שהם חיו את עצמם. עכשיו תראו, זה מהלך היפה של הרב אבא. אומר אבא שלי, גמרא בראש השנה אומרת, בראש השנה כל בעלי עולם עוברים לפניו כבני מרון. מה זה בני מרון? שלושה פירושים, או כמו כבשים, אמרנה זה כבש, או נו יפה, או כמו מעלה בית דוד, או כמו מעלה בית חורון, מעלה בית מרון, או גרסה בחורון, או מרון ממש. דיברתי אצלכם שתמיד זוכים שניים מתוך שלושה, לא? זוכים את זה? עשית בשבוע הראשון. כמעט תמיד שיש שלושה דברים, המוח האנושי זוכר שניים. היינו שם שלושה חבר'ה, היה אותו, מי השלישי? תמיד השלישי אתה לא זוכר. מי שאמר לי, אני דווקא תמיד זוכר אחד ושניים אני לא זוכר. אמרתי לו, האמת יש שלושה סוגי אנשים. אלה זוכים אחד ושניים לא זוכרים, אלה זוכים שניים ואחד לא זוכרים, ואת השלישי שאני לא זוכר. אז אתם חדים, אתם חדים היום. אז בקיצור, או, כולם עוברים פניו כבני מרון, נפשט כולם עוברים כבני מרון, כולם עוברים אחד אחד בראש השנה. מה זה אחד אחד? או כמו חיילים שבדוד, סופרים אחד אחד, או כמו כבשים, איפה כבשים סופרים אותם? מעשר בהמה, הוא יצא מהדיר, כל עשירי עם סיקרא, באדום, ושחוטים אותו, מעשר בהמה, או כמו מעלה צער שאי אפשר לעבור שניים ביחד, אז עוברים אחד אחד שלא ייפלו. זה נראה כאילו, אותו דבר, כל אחד אמר את זה מפירוש אחר, אבל יש איזה עשרות פירושים נאמרו לגמרא הזאת, שוודאי שזה לא סתם מחלוקת, אלא כל אחד, יש בזה משהו עמוק, אם להגיד שכולם אומרים כאן, מירון, זה ככה או ככה או ככה. זה כל מיני סוגים, זה מחלוקות בתפיסה. אז ההסבר של אבא שלי שהוא הכי טוב מכולם, הוא אומר, על מה המשפט? איך אתה עובד? איך אתה עובר שם? כולם אחד אחד, אתה עובר בראש שנה. אתה היחיד עובר כמו כבש, כמו חייל, או כמו בעלייה שם. בוא נתחיל מהכבש, הכי נמוך. מה כל כבש רוצה בעיקר? לא, בעיקר רוצה אוכל. כשעוברים שם שאתה הולך לצאת מהדיר, אינשאללה זה לא ייפול עליי. בוא נגיד, זה יותר מגיל? אני לקראת היציאה כבר? אינשאללה שעכשיו יעבירו איזה מישהו, אני יודע שבטוח אני עובר בעשירייה הקרובה, כאילו. אני לקראת הפתח שעכשיו יעשו לזה מישהו. זה האדם הכי אגואיסט, הכי פרטי בעולם. מעלה בית חורון, בבין הזמנים יש כמה שפגשו, עדיין יש כמה מקומות אחרונים בארץ כאלה, בצפון, איזה גשרים, גשר יוסף, כשיש לך איזה תמרור שרואים, זוכרים אותו רק מהתיאוריה. שבעבר, לא יודע, מי הזרוק דימה, איכשהו אתה בסוף עובר, לא יודע, לא, אף אחד לא זוכר מי בסוף הזרוק דימה, שם כמה מקומות צרים אחרונים בצפון. זה אדם, אדם שנשאר שם, הוא מחכה שהוא נותן זרוק דימה והוא מולו. זה כי הוא מאוד מאוד יצא מהאגואיסטיות שלו. הוא פשוט מבין שאם לא נהיה תלויים אחד בשני, נהיה תלויים אחד על יד השני בסוף, נכון? כאילו כדאי, תשמע, צריך להסתדר איכשהו עם אנשים בעולם, זה לא שכזה אכפת לי מאחרים, אבל לפחות זה אדם שיצא מעצמו שהוא לא מבין שהוא, הוא מבין שהוא לא חי לבד, שהוא מבין שיש עוד אנשים איתו ביחד ב... וכדאי להתחשב בהם ולהיות בן אדם. זה אדם שטיפה יצא מהאגואיסטיות שלו. חילות בית דוד?
היוצא למלחם בית דוד כותב גט ריתות לאשתו, כיוון שעד האדם בא מקשרה מלחמה, כמו שאומר הרמב״ם, לא ייתן דעתו באשתו ובניו. אנשים שיוצאים לגמרי מלחמות השם, עבדך נלחם. לא, זה לא ציטטתי טוב. אביגיל אומרת לדוד, כי מלחמות השם אדוני נלחם. אדם עשוי מלחמות השם בעולם, להכניע את אויביו. זה אדם שהכי יצא מעצמו. על מה הדין בראש השנה? כמו מי אתה עובר? האם אתה עובר כמו כבש או כמו חילו בדוד? על זה בדיוק הבדיקה, אם אתה אגואיסט או שאתה חייל. חייל מקבל במדינה סקורת, מקבל בגדים, מקבל, תמיד הוא רוצה לבוש אותם, אבל הוא מקבל לבוש צבאי, הוא מקבל נשק, הוא מקבל אוכל. וככל שהוא ילחם יותר בשביל המלך, הוא יקבל יותר תחמושת. אם אתה אומר, אני מצוות חייל שלך. חייל צריך שיהיה להיות מצוות כמו שצריך. תן לי כוחות, תן לי כישרונות, תן לי... כמו רב קשתיאל, שיעור שלו מידת הרחמים, הוא העביר פה אולי. שיעור חשוב מאוד, במילה אחת, מה זה חודש הרחמים? מה זה שמבקשים? מידות של רחמים. יש כאלה אומרים, מה זה שהשם אוהב רחמים? אתה יודע, קשה לנו בעולם. שיש יצא הרע, תפנק, תהיה גבר. למה אתה כל כך קשה? זמן קריאת שמע, תן עוד איזה חצי שעה בסוף. השעס, תן אותו יותר קצר, תוריד כמה דפים, תעשה אותו בעברית יותר קל. כלומר, קשה לי, אין מספיק מים במדינה, בוא נוריד את הקו האדום בכנרת. שאז נהיה מעל הקו האדום. בוא נעשה שבגרות, זה עובר מציון 40, זה כבר עובר. זה רחמים? אמא שמרחמת הלד, היא עושה בשביל שיעורי בית? לא, אמא שמרחמת, מה היא אומרת לו? סיים את העמוד, קבל חמצוץ. אני אעזור לך שני תרגילים, אחר כך אתה תמשיך. אתה מסיים את החוברת שלך מבצע, אתה לא יודע. רחמים מלשון רחם. אומרים המקובלים, כוח הצמיחה, להוציא מהאדם כוחות. תרחם על התור, אביא לו הרחמה, נמרחם ורחם נעלינו, ומה? זה הרג אותנו. להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמוע, לעשות, לקיים את כל דברי תורתך, באהבה, וערן תורתך. מה זה רחמים? זה תראו מה זה. מה, אתם רוצים עוד את כל התורה עכשיו? יש לי עוד תוכניות, אתם מתגייס, יש עוד חיים, אלוקים, אני לא עובד אצלך. מה זה רחם? תרחם עליי, תגדיל אותי. אני רוצה להיות גדול, רוצה להיות אריה. זה לא בקשה של מסכנות, זה בקשה. אני רוצה להיות חייל שלך. חייל, צריך שיהיה לו... שיהיה לו בריאות. נגיד, קורונה, זה... אני חושב שמה שלא נדבק, זה ממש תפילה לשם שמיים. מה, איזה בס הזה ל... מה, באתי לישיבה, באתי ללמוד, מראש שנה, אני רוצה לעשות כמו שצריך, עם הרב אליקים לעוף לשמיים. אני רוצה עכשיו סתם להיות בבית בבידוד. כשאדם באמת ככה, זה לא עושה. ברור של הקדוש, ברור יש אינטרס ל... כל אדם יותר חייל, יוצא מעצמו. יש מעשה עבודת בת מלך, מי שמכיר, זה רבי נחמן, שבת המלך נאבדה, ואז המשנה למלך בא אליו ואומר לו, אני רוצה ללכת לחפש אותה. אז נתן לו סוס ומשרת וכסף להוצאות. אתה רוצה לעסוק במשימה שחשובה לי? ברור שאני אתן לך יכולות. אז זה המשפט, ככל שאתה יוצא מעצמך. אמרתי לזוגות האלה, את תתפלל לעצמך בראש שנה. אני אתפלל עליכם. אתם יכולים להתפלל על אחרים, על זוגות אחרים שמחכים, אתם על עצמך לא מתפללים בכלל. מתפללים שיהיה טוב לעולם. שנה ראשונה זה היה תמים. וואלה, וזה עבד. שנה אחר כך, נהיה כבר הקומבינה האגואיסטית, נכון? אני לא יכול להתפלל לעצמנו, ואז, שנה שעברה זה עבד. זה כבר לא התמים, זה עדיין נכון לגמרי השיעור הזה. ככה בוקדים הקורות בראש השנה. אבל כשאדם הופך להיות לו עוד פעם, איך אני עושה איזה קומבינם של להרוויח, אז זה לא... לפעמים זה לא אמיתי. ככל שנהיה יותר נדאג לקדוש ברוך הוא ולא לעצמנו, ראש שנה אין תפילות פרטיות. תוך נוסח התפילה. יש קצת, אבינו מלכנו, תפיית הפרנסה של הספרדים, יש קצת. אבל, וגם יש הרבה שאמרו שבדורות האחרונים מותר להתפלל, שם תורה, מותר להתפלל על דברים אישיים, למה? כי זה לשם שמיים, אדם לא מרגיש טוב, אדם לא כסף, קשה לו לעבוד את השם. אפשר להגיד שאנחנו מתפללים, זוכנו לחיים, למרות שבסור ביקרון לבקש בקשות בברכה הראשונה והשנייה והשלישית, נכון? אז זוכנו לחיים, למענך אלוקים חיים, רוצים חיים כאלה שחיים שם למענך אלוקים חיים. זה נכון שאפשר. ויש כאלה שגם באמת אנחנו אומרים את זה ומתכוונים את זה בטר, שרוצים חיים למענך אלוקים חיים. אבל מי שעוד לא שם, אולי פעמים טוב ל... תהיה עסוק במלאכת השם, אולי תהיה עסוק בעצמך, הקדוש ברוך הוא ידאג לך. אתה תהיה חייל טוב, יפנקו אותך. כמו הילדים, אתם מכירים שלא יודע, אמרו שמי שיעשה משהו טוב אז יקבל פרס, אז הוא כל מה נושא וכל מה מחכה לראות שנותנים לו. אתה רואה עד כמה זה בולט שהוא לא באמת רוצה, אלא הוא רק רוצה להרוויח משהו. וככה הזוהר מפורסם מאוד שהזכירו בהמון ספרים. ואיפן כה וכה וירא כי אין איש. קדוש ברוך הוא, מסתכל כה וכה, לראות אם יש מישהו שמתעורר בתשובה לתבר הבית הסורים דילו, לשבור את בית הסורים שלו. שאנשים רוצים לצאת את בית הסורים של עצמם? כמו שבא מישהו לרבי יהושע שפירא, אמר לו, אני רוצה להתגרש, כי אשתי מוציאה אותי מדעתי. מה זה הסיבה להתחתן איתה? מישהי תוציא אותך מדעתך. צא מדעתך, צא מעצמך קצת. לא אתה כל המציאות בעולם, שאנשים לא כמוך.
אבל וירא כי אין איש, כל אחד חושב על עצמו. וכולם בשורה השלישית, כולם צווחים בתפילה ביום כיפור כמו כלבים ואומרים הב הב, בארמית הב זה תן, הב לן בני, הב לן חי, הב לן מזון, הב לן סליחה וכפרה. כולם דואגים רק לעצמם ולא דואגים לקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר יוצא מצב בראש השנה, בטח הקדוש ברוך הוא על הדרך כבר ייתן לו את כל הציוד שיצטרך השנה. שנזכה לשנה טובה ומתוקה, ועוד אחרון. או, חייבים, דקה, אני אוהב לסיים בזמן, אבל כאן שאתם לא התחלתם גם בזמן, אז אני אקח לכם עוד. דקה, דבר מתוק, כמו שחייבים להכיר אותו. כתוב תהילים פרק מבית, מפורסם, תאייל תערוג על אפיקי מים, כי אנשי תערוג עליך אלוקים. כי אייל תערוג על אפיקי מים. תשאלו שאלה? למה שהשם יערוג, שאני אהרוג? לא, מה ש... עזוב כן נפשי, כי אייל תערוג, משפט מה זאת, ההריגה זה כמו הכלב נובח, האריה שואג, והאייל עורג בעין. משהו נמוך כאילו, זה לא... שאלו שאלה, מה שאלה שתי מילים הראשונות, כי אייל תערוג. יפה, כי אייל זכר, היא תערוג נקבה. אף אחד שלא ייתן לחשוב שכי אייל תערוג זה לשון ציווי. כמו אייל, גם אתה, תערוג, אני מצווה אותך. זה לא, אלא הכוונה, כמו שאייל עורג. או כי איילה תערוג, או כי אייל יערוג. כתב רש"י שני פירושים. רש"י כאילו לא שואל, ישר הוא ברור לו שאתה הבנת את השאלה, ישר הוא מביא מדרש אחד על האייל, מדרש אחד על האיילה. אז מה הוא עונה בעצם? שיש פה תפרות שני הדברים. האיילה, כתוב שכשאין מים בעולם, אין גשמים, כולם הולכים אל האייל והוא מתפלל על העולם. שהאייל והאיילה יש להם, איילת השחר, ככה זוהר אומר, זה החיה שמתפללת על העולם, על המים, שיהיה גשם. דבר שני, מה זה שהאיילה הורגת, שהיא צועקת, האיילה הזאת לא מצליחה ללדת. הלדת היא לא מצליחה, הקדוש ברוך הוא שולח איזה נחש שיקיש אותה וזה גורם לה ללדת. ואיך מביא את המדרש הזה כשיש צרות ואסונות שלפעמים צומחים דווקא על ידי נחש שמקיש ואז יש לידה מזה, שזכה לא להשתמש בזה לעולם. בכל מקרה, אז הוא מביא את הסבר על ההריגה, התפילה של הזכר והתפילה של הנקבה. אז למה? אפשר לטוב, כמו האייל והאיילה שהורגים, כן נפשי, למה הרש... כי האייל תהרוג. כתב איזה ספר, הסבר מתוק מאוד. מה קורה כשהעולם צריך למים, באים אל האיילה שתתפלל, ובדיוק היא גם צריכה ללדת. אז מה היא עושה, על מה מתפללת? כי אייל תהרוג, הנקבה היא הורגת כמו האייל, האייל הזכר הוא אף פעם לא צריך ללד, נכון? הוא רק צריך להתפלל על המים, הוא לא יולד. כן נפשי תהרוג אליך אלוקים ודוד, גם כשיש לי צרה אישית שלי, אני מתפלל על הצרות של הכלל. אותו מחבר של הספר בא לקבל הסכמה לספר, פירוש לספר תהילים מדברי חיים מצאנז, ודברי חיים לא נותן הסכמות. מה לא נותן הסכמות? הבאת הספר, בוא נראה מה כתבת, פתח נפתח לו בדיוק שם. ראית הפירוש הזה, אמר אם ככה כתבת נכתוב לך הסכמה לספר. טוב, שנזכה לצאת מעצמנו, שכם ישראל שנה טובה מתוקה.